אנחנו עומדים כרגע בפתחו של מבצע שבמהלכו יעצרו 28 חשודים, חלקם בסחר בסמים וחלקם בסחר באמצעי לחימה. הפעלת סוכן, מעבר לרגישות שלה, היא היכולת שלנו לחדור לתוך כל הארגונים של העבריינים, שחלקם חושבים שהם עובדים בצורה ממודרת. אנחנו נמצאים בחלק מהארגונים בתוכם. גם לפני פחות מחודש פיצחנו סוכן נוסף שעבד בארגון אחר, בקצה אחר של המחוז, ואנחנו נמשיך להפעיל סוכנים ונמשיך לעשות כל מה שאנחנו יכולים, גם המחוז וכל שוטרי המחוז, על מנת להקטין את התופעה של הסחר בסמים ובעיקר את הסחר באמצעי לחימה. המבצע הזה הוא סיום של הפעלת סוכן שנמשכה מעל שנה, בעיקר בחלק הדרומי של המחוז שלנו, ואדי ערה, כפרים, פרדס חנה וחדרה. ואני מקווה שבסיום היום אנחנו נהיה עם כל העצורים ביד ונגיע איתם לערכות מעצרים על מנת להגיש כתבי אישום כבר בימים הקרובים.